נעבור לסלוק השלישי, וסלוק הזה רק קטע מסוים שהוא בעצם אותו אדם נאור, משוחרר, היה, הראה את כל הדרך. הוא מראה את כל הדרך, מה המנגנון, איך זה פועל, כל הדרך מבחוץ, נימה, עד שהתודעה מתמוססת למקום. ואז הוא ממשיך. Such characteristics of the eye as blindness, sharpness or dullness, the mind is able to cognize because it is a unity. This also applies whatever is perceived through the ear, skin, etc. אותם תכונות של העין, כמו עיוורון, או חדות, או כהות, התודעה יכולה לתפוס בגלל שהיא אחת. This also applies to whatever is perceived through the ear, skin, etc. אז הוא אומר שבעצם התכונות של העין הן מסוימות. קודם הוא דיבר על החפץ, שהם בכל מיני גדלים וכל מיני צורות וצבעים, והעין היא זאת שתופסת אותה, נכון? עכשיו הוא מדבר כבר, הוא עזב את החפץ. עכשיו הוא אומר, העין עצמה, וכל חמשת החושים, הם בעצם עוברים גם שינויים. העין יכולה שהיא תהיה חדה, ומי שצריך משקפיים ומנסה לקרוא, הוא לא רואה את האותיות, זה אומר, אין חדות בראייה, נכון? אז זה אומר שהעין, והעין יכולה להיות עיוורת, חוש הראייה לא יכול לא לעבוד. זה אומר שכל השינויים שקורים בתוך העין, לעין עצמה, העין היא לא זאת שתופסת את זה. מי שתופס את זה, זה התודעה עצמה. כן? והתודעה זה רצף של מחשבות. זה מחשבה שבעצם תופסת את זה. ואז הוא מצביע שהתודעה היא אחת, והחושים הם כמה. כן? כי יש רק תודעה אחת, היא נראית בגלל חמשת החושים מפוצלת לאין סוף תודעות, רק זה לא מדויק.